קודם כל, כמובן, ברוכים הבאים, שמי דוקטור ניקו טבח, אני עובד כאן במרכז תיעוד ליהדות צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה, ואני באמת שמח מאוד לפתוח את הכנס על ביטויים חזותיים של מלחמת העולם השנייה בצפון אפריקה, כנס ככה מאוד ייחודי ומעניין, ראשוני, ולפני שנצלול לעומקם של הדברים, זהו גם רגע ראוי להוקיר את שותפינו לכנס, המכללה האקדמית לחינוך על שם דוד ילין, ואת מרכז חיים הרצוג לחקר המזרח התיכון והדיפלומטיה, אשר תרמו רבות באמת לקיום לזה שהכנס הזה ככה מצליח והולך להתקיים. עכשיו אנחנו נשמע מספר דברי ברכה. אני מתכבד להזמין את פרופסור מרים פרנקל, ראשת מכון בן צבי לחקר קהילות ישראל במזרח, כאן ביד בן צבי, אז בבקשה. בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים, ולפני שאני אפתח בדברי ברכה אני רוצה להזכיר שהיום הוא היום ה-614 למלחמת חרבות ברזל. חיילינו נלחמים עדיין בחירוף נפש, חיילינו שהם ילדינו ונכדינו, והשבויים עדיין שם, ואנחנו משתדלים להמשיך בשגרה בלב כבד ובדעת לא פעם מוסחת, אבל זה מה שאנחנו יכולים לעשות, וגם לעשות את זה טוב. אז שוב, ברוכים הבאים לכנס בעיניי מאוד מאוד מיוחד הזה, שעוסק בביטויים חזותיים של יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה. המודעות לפוטנציאל הידע שטמון בתרבות ויזואלית, בחפצים, היה בעבר נחלה של דיסציפלינות מחקר מאוד מאוד מוגדרות. באותם ימים כשהגבולות בין תחומי מחקר שונים היו ברורים ומוגדרים היטב, בעיקר ארכיאולוגים ואנתרופולוגים עסקו באובייקטים. היסטוריונים עסקו בטקסטים, אלא אם כן הם היו היסטוריונים של האומנות. ארכיאולוגים נזקקו לחפצים, כי החפצים, כלים, בגדים, תכשיטים, שימשו עבורם עדות סטטית לקיומה של תרבות, לכך שמושאי המחקר שלהם היו פעילים מבחינה תרבותית. הארכיאולוג הקלאסי, כמו האנתרופולוג הקלאסי, היה עסוק בעיקר בחפצים. הוא בחן אותם, אסף אותם, מיין אותם, תיעד אותם והציג אותם לראווה במוזיאונים. האנתרופולוגיה ניסתה בתחילת דרכה להבין תרבות של חברות רחוקות, בעיקר חברות שהתיעוד הכתוב שלהן היה מזערי או לא קיים בכלל. והייתה זאת האנתרופולוגיה שהעלתה על נס את הקריאה בחפצים. שימוש בחפצים מקביל פחות או יותר לשימוש בטקסטים שעושים עד היום היסטוריונים. המטרה הייתה לתעד ולסווג את הביטויים החומריים של החברות האלה, והגישה של האנתרופולוגיה הקלאסית הייתה בהתחלה מאוד מאוד צרה. בעיקר תיאור וקטלוג של חפצים, כשהסיווג לא פעם נעשה הרבה פעמים לפי קנה מידה אבולוציוני, כן? והדגיש את הפיגור של חברות, בעיקר חברות לא מערביות, כן? אם יצא לכם להיות באוקספורד במוזיאון המאוד מאוד מעניין של פיט ריברס, כן? אז זו דוגמה קלאסית של האנתרופולוגיה בראשיתה, שקשורה גם קשר מאוד מאוד הדוק לקולוניאליזם. פיט ריברס היה איש צבא שהסתובב בכל רחבי העולם, ובכל מקום אסף, כן, דברים שנראו לו מעניינים ואקזוטיים, והמוזיאון שימר את התפיסה הזו. אני מוכרחה לשתף אתכם בזה שכשהייתי שם יש את המוזיאון עצמו, שזה כן, כאוס אחד גדול של חפצים מכל חלקי העולם, ובצד יש את המגירות של דברים חפצים שלא הוצגו. ברוב סקרנותי וחוצפתי פתחתי את אחת המגירות והיו שם תפילין, כן, כחלק מהאוסף האקזוטי של פיט ריברס. במהלך המאה ה-20 גם תיאורטיקנים התחילו לעסוק בחפצים ובתרבות ויזואלית. הם פרשו אותם באופן סמיוטי, כן? סמיוטיקה היא המדע שמבחין בין האובייקט לבין המשמעות התרבותית חברתית שהוא מסמל. לפי התפיסה הזו, כן, אדם מסוגל לקרוא את התרבות שגלומה בתוך העולם הוויזואלי שסביבו.
אדם יודע לקרוא ולהבין, גם אם הוא לא מודע לזה, את העולם הוויזואלי. והיכולת הזאת היא מורכבת, היא דינמית, היא משתנה, והיא מבוססת על ההון התרבותי שהאדם מביא איתו בעצם משחר ילדותו. המגמה הזו, כן, של קריאה בחפצים, של הבנת חפצים, של הבנת תרבות ויזואלית, היא הולכת ורווחת החל משנות ה-80, ובערך שנות ה-80 של המאה הקודמת, עבר הרבה זמן, ובערך מהתקופה הזאת גם היסטוריונים התחילו להגיע למסקנה שלא מספיק טקסטים, שכדאי מאוד להסתכל באספקט הוויזואלי של דברים. הם ראו נוכחו לדעת שיש הרבה מאוד יתרונות בחקר התרבות הוויזואלית, שבני אדם וחפצים, כן, יש להם ביחד, כן, גם לסינרגיה ביניהם יש השפעה על תהליכים היסטוריים, וכדאי לדון בבני אדם ובחפצים, לא בהכרח בנפרד, כן, כחלק מהבנת העבר ומהבנת העולם בכלל. עכשיו אני חושבת שזאת גם התפיסה הבסיסית שמונחת ביסוד הכנס הזה. כן? צפוי לנו כנס מאוד מאוד מעניין וייחודי וראשוני. כן? במהלכו תהיה לנו הזדמנות להתבונן בקורות היהודים בצפון אפריקה במלחמת העולם השנייה מבעד לעדשה הוויזואלית. נשמע הרצאות על צילומים, על יצירות אמנות, על רישומים, על קומיקס אפילו, שאני מאוד מצפה לשמוע, על סרטים, על חפצים, בתקווה שבאמצעותם נוכל להבין את התקופה ונשכיל לראות אותה גם דרך העיניים של בני אותו זמן, של אותם אנשים שחיו באותה תקופה, שנות ה-30 וה-40 של המאה הקודמת בצפון אפריקה. אז אני מבקשת מאוד מאוד להודות לראשית כל ובראש ובראשונה לפרופסור חיים סעדון, שהיה היוזם וההוגה והמתניע של כל המהלך הזה. תודה רבה. וכמובן לדוקטור ניקו טבח שפתח את הכנס, ובלעדיו שום דבר לא היה קורה. תודה רבה ניקו. וגם לבנות הנפלאות, החוקרות הנפלאות של המרכז, סנדרה פורטוס ונסיה פרידמן שנמצאות איתנו כאן, וכמובן המרצים שמשתתפים. ולכן קהל נכבד, אני מאחלת כנס מעניין ופורה. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור מרים פרנקל, ועכשיו אני שמח להזמין את פרופסור חיים סעדון, מנהל מרכז התיעוד והרוח החיה מאחורי הכנס. בוקר טוב וברוכים הבאים למכון בן צבי, למרכז התיעוד לחקר יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה. יש לנו שתי דרכים שבהם אנחנו מנסים לארגן כנס. הדרך הראשונה זה כאשר הצטבר די ויותר מחקר, ואתה אומר, הנה יש לנו פה מספיק בסיס לארגן כנס טוב. ויש מקרים כמו המקרה של הכנס הזה, שבו הלכנו צעד אחרי צעד ולמדנו את הנושא. תוך כדי זה החלטנו הנושא ראוי להיות ככנס, ולאחר מכן התקדמנו. והטלפון הראשון היה לדוקטור נאוה ברזני, שעסקה בנושא הזה מנקודת מבט מאוד ייחודית. אמרתי לה, יש אפשרות? היא אמרה לי כן. אמרתי לה, בואי נתקדם. ואז פנינו לעוד מרצה ולעוד מרצה, שאלנו וביקשנו מהם להציע נושאים, וראינו שבעצם יש, ואם הייתי צריך להתחיל היום להכין את הכנס, הייתי יכול להוסיף עוד יום שלם לכנס. במהלך ההכנות לכנס יצאנו להגיע לביתה של האומנית דניאלה מלר, שלה ושל בעלה יצחק, ונהנינו שם. התרגשנו, אמרתי, זה כבר מבחינתי היה טוב לחשוב על איך לארגן כנס. התערוכה שלה מוצגת כאן, ובהפסקות אתם בהחלט מוזמנים לבוא ולראות. בהחלט תערוכה יוצאת דופן, וגם יוצאת דופן בעשייה שלה, גם בנושא הספציפי של הכנס היום. אני אציג היום עוד צייר אחד שהתמונה שלו מאתרת את ההזמנה שלנו, רפאל אוזן. ביתו יפה הגיעה, אז ביתו צריכה להגיע לכאן יחד עם בעלה, ויש לו תמונות באמת מאוד מאוד מעניינות. אז אנחנו היינו רוצים מאוד שהכנס הזה יהיה בעצם פתיחה למחקר
של הנושא של יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה דרך אותם ביטויים ויזואליים, ואתם עוד תלמדו במהלך היום, למי שתהיה סבלנות להישאר עד סוף היום, עד כמה ההיבטים הוויזואליים הם רבים רק על הנושא הספציפי הזה, ויש הרבה מה לעשות, ויש פה חוקרים ואנשים שמייצגים גופים שונים שאני חושב שיכולים לתרום ולהביא את התלמידים שלהם לעסוק בנושא הזה. אז קודם כל נאוה, תודה רבה על שיתוף הפעולה, תודה רבה למכללה. צר לי שנשיא המכללה לא הגיע, היה אמור להיות, אני לא יודע למה, ורצינו מאוד שיהיה כאן, ואנחנו מקווים שנמשיך בשיתוף הפעולה לא רק בנושא אלא גם עם המכללה בעתיד. ותודה גם לשותפה השנייה שלנו ממרכז הרצוג באוניברסיטת בן גוריון, דוקטור אורית יקותיאלי, ידעתי שהיא לא תוכל להגיע. כמובן הצוות היקר של מרכז התיעוד, ניקו וסנדרה ונסיה, אבל גם האנשים שעומדים מהצד ולא כל כך רואים אותם, יואל וכל הצוות של יד בן צבי וקמל ואחרים שאחראים לעשות ולדאוג לנו שיהיה לנו פה אירוע מאוד מעניין. מי שעומד מאחורינו כמובן זה לא רק יד בן צבי, פה אני צריך להודות לפרופסור מרים פרנקל ולדוקטור יניב מזומן על התמיכה במרכז התיעוד לאורך שנים רבות, אבל כמובן גם לוועידת התביעות שגם הם לצערי לא הגיעו היום, והיינו רוצים לראות יותר שיתופי פעולה בהיבטים האלה. זה נושא שיש לו פוטנציאל ויש לו פוטנציאל גדול, ואני מקווה שהוא יבוא לידי ביטוי במהלך היום. אני רוצה להודות לפרופסור סטילמן ולפרופסור גלית חזן רוקם שהגיעו לכנס ומכבדים אותנו. זה מאוד חשוב כי יש לזה המשכיות שאפשר לראות אותה בעתיד. אז אני אאחל לכולנו כנס פורה ומוצלח ככל האפשר, ושנהנה במהלך היום הזה. תודה רבה. טוב, אז ברוכים הבאים שוב ליד בן צבי ולמושב הפתיחה של הכנס. הנושא של המושב הוא אמצעים חזותיים כהדים וכעדים במרחבי זיכרון. אז לפנינו 3 הרצאות מרתקות. המרצה הראשונה היא דוקטור שחר מרנן, מקווה שאמרתי את זה פחות או יותר סביר, חוקרת ועוצרת, ראשת החוג לאמנות במכללת אורנים ומרצה בחוג לאמנות במכללה האקדמית צפת. מחקריה עוסקים באמנות ישראלית מנקודת מבט מגדרית, באמנות הדור השני לשואה, באמנויות וחינוך ובסוציולוגיה של אמנות. דוקטור מרנין היא משמשת גם כאוצרת הגלריה במכללת אורנים, אז בבקשה. בוקר אור ותודה רבה על ההזמנה להציג בכנס. תודה למארגני הכנס ובמיוחד לדוקטור נאוה ברזני שההיכרות שלנו בטח שימשה בסיס להזמנה שלי. אני מאוד מתרגשת להציג כאן מחקר שאני עורכת בשנים האחרונות שעוסק באומניות שהן בנות הדור השני לשואה, שכולי תקווה כי המחקר הזה ארוך השנים יצא לאור כספר בשנה הקרובה. בהרצאתי אציג מחקר זה מבחינה תיאורטית ומתודולוגית ואדון בדוגמאות נבחרות מתוך גופי היצירה של שתי האומניות נאוה ברזני ודניאלה מלר שמציגה כאן כאמור. ב-2023 נפתחה בגלריה על הצוק בנתניה תערוכה קבוצתית אותה עצרתי, ובה השתתפו 8 אומניות בנות הדור השני, 2 מהן היו ברזני ומלר. התערוכה מסגרה לראשונה את פרספקטיבת המגדר ככלי ניתוח תיאורטי של יצירתן החזותית של אומניות בנות הדור השני לשואה, והציגה היבטים מגדריים העוברים כחוט השני ביצירותיהן. התערוכה זכתה בפרס של העמותה לחקר אומנות נשים ומגדר. הפרס העניק לי כחוקרת איזשהו אור ירוק להבין שאכן התופעה שאני מזהה אותה כתופעה חשובה ומעניינת ראויה להמשך המחקר. המונח דור שני שהשתרש בשיח התרבותי משמש אותי כמסגרת תיאורטית, הגם שהיא אינה מגובה על ידי שדה הרפואה והפסיכיאטריה, כמו שאתם יכולים לראות למשל במחקרים האלה. מחקרים אמפיריים לא הוכיחו פתולוגיה בקרב בני הדור השני לעומת קבוצת הביקורת. אף על פי כן, בשדה הפסיכואנליזה ובחקר התרבות ניתן למצוא כיום חיבורים רבים העוסקים בביטויים השונים, הנפשיים והתרבותיים כאחד, המאפיינים את בני הדור השני לשואה. אזכיר רק כמה מהם. ספרה החלוצי של הפסיכולוגית דינה ורדי, נושאי החותם, בו טבעה את המונח שמיד אדון בו בהקשר של היצירות נר זיכרון, אותו אני מזהה ביצירותיהן של האומניות שחקרתי. ספרה החשוב של מריאן הירש, בת הדור השני, שטבעה את המונח הזיכרון שאחרי או הפוסט ממורי,
כדי להסביר את המעורבות וההזדהות החזקות של בני הדור השני עם עברם של הוריהם, עד כדי ניחוס זיכרון השואה כזיכרון אישי שלהם. מבחינת שדה האומנות, אני מציגה כאן את ספרה של בתיה ברוטין, הירושה, העוסק ביצירותיהם של אומנים רבים בני הדור השני בישראל, ספר שמהווה עבורי איזושהי מפת דרכים לבחינת גופי היצירה של האומניות במחקרי שלי. ספר נוסף של יולנדה גמפל, שהיא טוענת כי השואה השעתה את משמעותה של ההיסטוריה שלנו, השפעותיה מתגלות בטווח הארוך, פזורות בחלל ובזמן, בצורת נסורת רדיואקטיבית. השפעותיה של השואה לא פסקו מהתהוותן גם כיום, כשהשורדים עצמם נשארו מעטים בינינו. הרדיואקטיביות הזו אינה תמיד מודעת וגלויה, אך היא מחלחלת גם לדורות הבאים, ואני מאמינה שתפקידנו כחוקרות וכחוקרים הוא לאתר אותה, מה שאני מנסה ורבים היום כנראה לעשות דרך התרבות והאומנות החזותית. במחקרי נפגשתי עם 15 אומניות חזותיות בנות הדור השני, אצל כולן תופסת חוויית הדור השני חלק נכבד מן הרקע והמניע ליצירה. 2 מהן הן אומניות שהוריהן שורדי מלחמת העולם השנייה בארצות צפון אפריקה, אלה שאציג היום. הסוגיה ההיסטוריוגרפית הקשורה לנוכחותה של המלחמה בצפון אפריקה והשואה בשיח ובמחקר מתבטאת גם במיעוט היחסי של יצירה אומנותית הקשורה בנושא הזה לעומת זו של צאצאי שואת אירופה. שאלות המחקר שלי היו באיזה אופן הנרטיב מתבטא ביצירה החזותית, כלומר הנרטיב של העבר, הזיכרון, באמצעות דמויות, אפיזודות, זיכרונות, מרחבים, חפצים, סמלים. האם יש מאפיינים דומים ביצירתן של כל האומניות האלה? אני חיפשתי מאפיינים מגדריים. מבחינה מתודולוגית נקטתי בגישה המשלבת מחקר איכותני של רעיונות עומק עם האומניות וניתוח חזותי פרשני של יצירותיהן. לאחר מחקר נרחב זה של 15 האומניות, נתגלו 4 מרכיבים חזותיים, אני כמובן מתמצתת את הממצאים. הראשון הוא נרות זיכרון, האומניות לקחו על עצמן את האחריות של החזקת לפיד הזיכרון המשפחתי והיו לנושאות החותם באמצעות האומנות. אצל כולם בלטה דמות הילדה, או הילדה שהן עצמן היו כבנות לשורדים, או דמויות של ילדות אחרות, האימהות או בנות משפחה או ילדות אחרות שחוו על בשרן את הטראומה. המרכיב השלישי הוא חקר העבר אצל כל האומניות דרך קשרי משפחה וזיכרונות משפחתיים, מאפיין המתקשר לתיאוריות פמיניסטיות המדברות על זהות נשית הכרוכה בקשרי משפחה ובקשרים אנושיים בכלל. עמיה ליבליך אומרת, יחסה של האישה אל עולמה מתאפיין בממד זמן בלתי רציף, בפיצול מתמיד בין זהויות ובקשרים בין אישיים רבי משמעות. מיד נראה כיצד הדבר מתבטא באומנות. המרכיב הרביעי שמיד גם אותו נגלה ביצירותיהן של ברזני ומלר הוא חיפושן אחר שפת יצירה ואומנות שהיא לא קנונית, המנסה לגלם ולבטא את הטראומות באופן המתאים ביותר לחוויות הקשות של הנפש. המרכיב הראשוני בממצאים של המחקר הוא המחויבות לשאת את חותם המשפחה מן העבר, והוא ניכר היטב ביצירותיהן של ברזני ומלר. נאוה ברזני אומנית רב תחומית, כאמור ממארגנות הכנס, מרצה, מנהלת ועוצרת הגלריה לאומנות במכללת דוד ילין, והיא הנכיחה בשדה האומנות והמחקר את המושג דור שני בהקשר ליהדות לוב, דרך מחקר ויצירה, דרך סיפורה המשפחתי אותו היא ביטאה ומבטאת הרבה מאוד שנים, גם ביצירה החזותית וגם בכתיבה מחקרית. גוף יצירתה החלוצי, שהחל להתהוות לפני כ-20 שנה, הינו עדיין יחיד בהיקפו, וחשיבותו להבנת שואת יהודי לוב והשלכותיה על הדור השני היא עצומה. כפי שאנו יודעים, בין השנים 38 ל-45 הפכה לוב, שהייתה מ-1911 קולוניה איטלקית, לזירת קרב. הקהילות היהודיות ובהן משפחתה של אמה של ברזני מצאו עצמן מול גזרות המלחמה. רבים מן היהודים נעקרו מבתיהם והועברו למחנות ריכוז ומעצר, וביניהם הייתה גם אמה של ברזני, יוליה יעל מסיקה, אז בת 5, שנשלחה מביתה בטוברוק עם משפחתה למחנה ג'אדו, כאן בתצלום. אל ג'אדו הועברו אלפי יהודים, אנחנו יודעים שמתוך 2,600 שהגיעו נרצחו ומתו מרעב וממחלות 562 יהודים רק בג'אדו. משפחתה של ברזני חוותה בג'אדו טראומה מתמשכת שכללה חיים בתנאי תברואה
ירודים, צפיפות, רעב, מחלות, מוות ואי ודאות לגבי העתיד. במחנה איבדה יוליה יעל את צוותה מצד אביה ובנות משפחה נוספות. לצד אובדנים אלה התמודדה אמה של ברזני עם חיי המשפחה שהשתבשו ועם הנתק מכל מערכת חיים נורמלית. לפני שנים אחדות יצאה ברזני למסע במטרה להתחקות אחר עברה של אמה ומשפחתה בתקופת המלחמה, מסע של מחקר רב תחומי המשלב חומרים ארכיוניים, ראיונות עם שורדים שנשמע מהם בהמשך היום, שהיו ילדים בזמן המלחמה והשואה, ויצירה אומנותית שלה מבטאת את מורכבותו של המסע. אני מצטטת את ברזני. רציתי להכיר פינה מוצללת בעולמה של אמי ולגלם אותה מחדש. כך היא כותבת בספרה כאן יא מכאן, אתם רואים את כריכת הספר, כאן יא מכאן, שנבע מסקרנותה לדעת ולהבין פרק עלום בהיסטוריה של אמא. גם דניאלה מלר, ואני עדיין בנושא של נר הזיכרון, לקחה על עצמה את תפקיד נר הזיכרון. מלר היא אומנית רב תחומית שנולדה ב-47 באריאנה טוניסיה. עם כיבוש טוניסיה על ידי הנאצים ב-42 ובעקבות שיתוף הפעולה בין משטר וישי לבין הרייך השלישי, הורע מצבם של יהודי טוניסיה. אביה של מלר, בן 22 ונשוי טרי, נשלח למחנה כפייה בצפון טוניסיה. אמה, שהייתה אז הרה, נותרה בבית אמה, הרחק מביתה שלה ולא הורשתה לשוב אליו. אלה היו חודשים של חיים תחת עוצר, פחד ומחסור במוצרי מזון. את אחיה הבכור של מלר ילדה אמה תחת הפגזות בנות הברית, וכשתחושות אי ודאות בנוגע למצבו של בעלה מרחפות על המשפחה כולה. בתום המלחמה שב אביה של מלר ממחנה העבודה בכפייה, אך שהותו שם השפיע על בריאותו למשך חייו. בשני העשורים האחרונים מלר מקדישה את זמנה ליצירה רב תחומית הנוגעת גם לעיסוק בהיסטוריה המשפחתית. ויש כאן 3 תחריטים שגם נמצאים בתערוכה, אז אחר כך תוכלו להסתכל עליהם ממש. 3 תחריטים עשויים בטכניקה מעורבת שמוקדשים לעברו של אביה בתוניסיה שלאחר הכיבוש הנאצי. 2 מהם מבוססים על תצלום של יהודים המובלים למחנה עבודה. את התצלום הזה יתרה מלר בכתבה שפורסמה בעיתון לכבוד ספרה של חנה יבלונקה, הרחק מהמסילה, המזרחים והשואה. מלר משתפת ואני מצטטת. ניחסתי את התצלום הזה ואת הדמות בצד שמאל, שבהתחלה היינו בטוחים שזה אבינו. זה לא הוא, אבל באומנות שלי לא הפריע לי לנחס אותו. רקמתי על הדמות שהיא מייצגת את אבי את המספר האישי שהוא קיבל במחנה העבודה. המספר לקוח ממסמך שקיבל אבי מהקונסוליה בתוניס לפני עלייתנו ארצה, המתעד את מספר המחנה שבו עבד, האגף אליו השתייך ומספרו האישי. אפשר לראות את המספר הזה, ואם זה קשה לראות בשקופית, אז כאמור תוכלו לראות את זה אחר כך. בתחרית נראות דמויות של גברים צעירים מצטופפים, חלקם נושאים כלי עבודה וחלקם הישירים מבט למצלמה. ההדפס הצילומי בשחור לבן משמר את היושן של התצלום בעיתון ומעניק ליצירה מראה ארכיוני. את המספר האישי 7074 רקמה מלר בחוט צהוב על חזה הדמות המייצגת את אביה. על התחרית האמצעי רקמה מלר באדום את מספרו של אביה, וכאן מתווספת שכבת הדפס של דגל טוניסיה ורקמה בחוט צהוב מסביב לכוכב המזכיר את הטלאי הצהוב. שימו לב שהדמות אותה היא מזהה כאביה נשארה מחוץ להדפס, ובכך הוא בולט כגיבור הסיפור. בשולי ההדפס בחלק התחתון הוסיף המלר ברקמה אדומה את מספר המחנה ומספר האגף. בתחרית השלישי דגל טוניסיה מודפס באדום על נייר לבן, הכוכב האדום מודפס בצבע צהוב ומסביבו תפר בחוט שחור כדי שידמה לטלאי הצהוב. הדגל מתמקד בתאריך 42, אז נשלחו היהודים שחיו בתוניס למחנות עבודה. לאחר הצגת שתי האומניות כנרות זיכרון של משפחותיהם, אציג כעת את הממצאים השני והשלישי כאחוזים זה בזה. מרכזיותה של דמות הילדה כגיבורה והבלטת קשרים משפחתיים כאמצעי לשחזור טראומות העבר. בשקופית הזו ניתן לראות מקבץ של דמויות ילדות מיצירותיהן של אומניות אחרות שהשתתפו במחקר, ובתוך המקבץ הזה אני מציגה גם את דמויות הילדות של ברזני ושל מלר. זהו קולאז' שיצרה ברזני כתגובה לעדותה של אמה, שתצלום מחנה ג'אדו שראינו קודם עורר בזיכרונות מפרק רחוק בילדותה שאימו לא נפגשה שנים ארוכות. על העבר דיברה יוליה יעל לעתים ברצף, לעתים ביטאה רק זיכרונות מקוטעים במילים בודדות. אני מצטטת, בכנות המבוכה והבלבול שמורה בהם היכולת
לייצג ימים נעלמים, כותבת ברזני בספרה. הקולאז' הזה ואחרים, כמותו שמיד אציג עוד אחד, הוצגו בתערוכת היחיד ג'אדו פינת אימא, תערוכת היחיד של ברזני ב-2011 בגלריית בית אחותי. הקולאז' מורכב מקרעי מגזינים על קרטון ומדף מתוך ספר שמצאה בשם רומל, על חייו ופועלו של ארווין רומל, המפקד העליון של הכוחות הגרמניים בצפון אפריקה. בעמוד שכותרתו לא כל כך עיוור, מתוארות ההכנות למלחמה בגזרת צפון אפריקה ב-40. לעומת טקסט הספר העוסק במהלכי המלחמה, כחלק מנרטיב גדול, יוצרת ברזני קולאז' של טקסט קרוע ומודבק כנרטיב קטן. שתי דמויות השייכות לזיכרונותיה של אימה מכסות את הטקסט, ומציגות רגע היסטורי אישי ודרמטי. הדמות השחורה המאיימת, נדמת כצללית ורק עין אחת שלה גלויה, זה הקאפו. הוא חבוש כובע, ביד ימין אוחז בשערותיה של הילדה ובשמאלית במספריים. אנו עדים לאקט אלים של גזיזת שיער שהוא מבצע בילדה היחפה בסמלת החברבורות, העומדת בתוך מעין ערימת חפצים. ידיה של הילדה פשוטות לפנים כרמז לרצונה להימלט אף על פי שהקאפו כבר לחד אותה. כדי להבליט את שערת הרגשות, כפי שהיא נמסרה לברזני על ידי אימה, מופיעים בגבה של הילדה קרעי נייר מן הטקסט כשהם משובשים, ומפריעים את כיוונו התקין של הדף. נדמה כי בכך הטקסט כמו זועק את זעקתה של הילדה, זו שלא יכלה לזעוק אז וזו שהאומנית זועקת עבורה עכשיו. הקאפו ניסה לעשות זאת מספר פעמים, אבל אמא שהכירה אותו הצליחה למנוע ממנו לעשות זאת, סיפרה יוליה יעל לביתה. אולם כשהקאפו התחלף, לא היה מנוס מן האקט הטראומטי ומתוצאותיו הקשות. ביצירה נוספת מאותה סדרה מוצגות 3 דמויות על דף מתוך הספר רומל. בחלק העליון רומל עצמו בדיוקן בציור מלבני, דמותו קפואה, חזיתית וייצוגית, הוא לובש מדים, מאותר באותו צבא, מתחתיו אשתו לבושה בבגדים ארוכים, נשענת על ספה, ובחלק התחתון ילדה. הילדה הזאת, שימו לב, פניה מביעות עצב, ידיה ורגליה חסרות, מכוסות בסמלה, אולי על גופה בצד שמאל מתוארת כף יד מקוטעת, הצצה מתוך בד משובץ וקרוע כאילו מושטת אליה במחווה לא ברורה. מעין עמוד שחור כערובה מעושנת או קיר שרוף החוסם את חלקו התחתון של החלון נמצא מעליה וחוסם את הנוף שבחוץ. עיצוב הקומפוזיציה בצורה היררכית מרומל דרך אשתו ועד הילדה, הציר הזה, ציר הכוח הזה, מסמן את הילדה כחוליה החלשה בהיסטוריה. דמויות של ילדות שוות ומופיעות ביצירתה של ברזני, גם נוכח מחקרה בו שמע עדויות של עשרות שורדים ממחנות צפון אפריקה בנוסף לאימה. במחקרה חזרו ונשנו עדויותיהן של ילדות ונערות במחנות באשר לגזיזת שיער וגילוח השיער כאקטים טראומטיים. נשים העידו שאובדן שערן הפחיד אותן יותר ממוות, וזיכרון מבעית זה נותר חד גם בעת שהיו מבוגרות. הפחד לא נבע רק מעצם הפעולה החודרנית עצמה, אלא מהקרחת עצמה, שנתפסה כפגיעה חמורה בזהותן הנשית. בשתי היצירות הללו, האחת פסל בד והשנייה קולאז' על קרטון, נראות ילדות קרחות. הילדה המתנדנדת שלא רק שיער חסר לה, אלא גם ידיים, נראית מעט מעוותת, מעוררת תחושה חזקה של על ביתיות, בבחינת דימוי מוכר שהופך באחת לזר. בזיכרונותיה הרבתה אימה של ברזני להזכיר את אימה שלה ובני משפחה אחרים ששהו יחד במחנה. אחד הזיכרונות הכואבים קשור בסבתה הגוססת. אני מצטטת. עכשיו אני זוכרת, הגעתי לסבתא כדי להביא לה אוכל. בניין שיש בו כמו מזווה. היא שכבה גוססת תחת המדרגות. הבאתי לה אוכל והזעקתי את סבא. אני חושבת שכעבור כמה ימים או שעות היא נפטרה. לא זוכרת שראיתי אותה שוב. סוף ציטוט. הקולאז' ללא כותרת מורכב מדמותה של הסבתא השוכבת באלכסון, לבושה בסמלה פרחונית, והילדה בשתי דמויות זהירות שרואים אותם כאן, בעצם נפרדת ממנה. כמו אצל ברזני, גם מלר יוצרת את האומנות שלה תוך בחינת קשרי משפחה בעבר, והאופן שבו הטראומה השפיעה עליה בתפיסתה שלה כיוצרת בהווה. בסדרת עבודות טקסטיל ממקמת מלר את עצמה כילדה, אך גם כאישה מבוגרת.
סדרה זו היא בעצם עבודת טלאים שבה משולבים קרעי בד, רקמה ותצלומים מן העבר. כאן אנחנו רואים תצלום שלה כילדה מוקף ברקמה צבעונית, ושתי עבודות היא מקדישה לאבא, העבודות האלה נמצאות כאן. העבודה הזאת שמראה את אבא שלה במעין תצלום, בצד שמאל אנחנו רואים שוב מסמך מן העבר, מסמך אותנטי שמשולב בתוך העבודה. הטלאי הצהוב הפך למעין שמש אופטימית שמאירה את חיי המשפחה. יש פה גם את דימוי הבית שחוזר פעמיים ביצירה הזאת, ושוב את הדגל שראינו בתחריטים. והיצירה הזאת שמלר מקדישה אותה, גם את היצירה הזאת היא מקדישה בעצם לעבר של אבא שלה, זה נקרא באשמת העבודות בכפייה. כאן היא עוסקת ישירות בטראומה של המלחמה, ואנחנו רואים את אבא שלה חופר בור, לבוש מדי אסיר, טלאי צהוב על זרועו וכובע על ראשו, כלב קשור ברצועה, מייצג את השומר הנאצי, נובח לעברו, מטיל אימה. הטקסט הרקום מגלה מילים בצרפתית, אותן שמע מלר בילדותה, כשהוריה היו מתלחשים על סיבת מכאוביו של אביה. המשפטים רקומים כמו דיבור ישיר, זה באשמת העבודות בכפייה, הוא חפר בורות, יחף, במשך כל החורף. ומלר אומרת, ואני מצטטת אותה, כמובן כשמדברים על השואה אני תמיד חושבת על אבי וחבריו חופרים שוחות, ולא קשה לנחש לאיזו מטרה. ילדיי שמעו את הסיפורים גם מאמי ופגשו אותם דרך האומנות שלי. אוקיי, אני חייבת לקצר, אז אני עוברת כאן אני ממש מסכמת. אני מסכמת באמצעות המרכיב האחרון, בעצם הממצא האחרון שלי במחקר, שאותו אני מזהה גם ביצירות של ברזני ושל מלר, הממצא הרביעי, והוא שפת האומנות. שפת האומנות עצמה, אותה אני מגדירה כשפה נשית. הוגות פמיניסטיות כמו לוסרי גרי ואלן סיקסו, קראו לנשים לכתוב וליצור מתוך חוויותיהן הגופניות החושיות, או כמו שאלן סיקסו אמרה, מכל מה שאי פעם עבר אותנו, ציטוט ממאמרה החשוב. האומניות שהשתתפו במחקר וביניהן ברזני ומלר פונות לטכניקות ולחומרים אקספרסיביים מלאי רגש, שהם לא קנונים, המבטאים תהליכי חשיבה ויצירה מתמשכים, בין אם אלו קרעי נייר הנקראים בעבודה ידנית ומתחברים לכדי דימוי מאוחה, ובין אם זו עבודת הטלאים, עבודה הטקסטילית של הבד, שפת היצירה ולא רק נושאי היצירה מבטאים תהליכי עיבוד רגשיים המתאפיינים בקיטוע הזיכרונות הנאסף למקשה אחת. מה שנוצר ממש כמו תעתוע הזיכרון אינו בהכרח קוהרנטי, אך הוא מבטא עדות אותנטית של בת הדור השני, המספרת לנו סיפור שיש בו אסתטיקה של דאגה ותודעה היסטורית להנחיל לדורות הבאים ולשיח התרבותי בישראל את העבר של משפחותיהם. תודה רבה. תודה רבה. אז המרצה השני שלנו הוא חיים סעדון, פרופסור אמריטוס במחלקה להיסטוריה, פילוסופיה ומדעי היהדות באוניברסיטה הפתוחה. פרופסור סעדון מנהל את מרכז התיעוד והמחקר על יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה שבמכון בן צבי. חיים הוא עורך מייסד של הסדרה קהילות ישראל במזרח במאות ה-19 וה-20, אשר במסגרתה ראו אור עד היום 15 כרכים. כמה יותר? התקדמו כבר? בין פרסומיו ניתן לציין את הציונות בתוניסיה בין קולוניאליזם צרפתי ללאומיות מקומית שיצא בהוצאה של יד בן צבי, וכן את הספר בעריכתו לשרת את עמם בדרכם, קיך וקידום הקהילות היהודיות בארצות האסלאם, גם כן בהוצאת מכון בן צבי. אז פרופסור חיים סעדון, בבקשה. שוב בוקר טוב. בעצם אני הולך איתכם כרגע במסע בעקבות, אני חושב מעל 35 שנים שאני מחפש וחופר ומנסה להבין, ותוך כדי הכנת הכנס הבנתי כמה חומרים כאלה נאספו. אני מלכתחילה לא מתייחס לחומר שיש במוזיאונים ובמכוני מחקר. אני מקווה שכנס ההמשך של הכנס הזה יעסוק בהיבט הזה, כי זה היה מרחיב את היריעה הרבה מעבר למה שאנחנו יכולים לעסוק בכנס אחד בהרצאה של 20 דקות. חילקתי את הנושא שלי לשלוש תקופות שונות. התקופה של מה נוצר במהלך המלחמה, מה נוצר מיד לאחר המלחמה, ומה נוצר בטווח הארוך, ואלה הדברים שמצאתי מתקופת
המלחמה, בעיקר אוספים של צילומים, הרבה מאוד צילומים שלא היו מוכרים ולא עסקו בהם, ואני מיד אציג שמציגים לנו עוד דברים מאוד כלליים, עוד דברים מאוד ממוקדים. למשל האוסף הזה של ז'אק בלה שנמצא בארכיון בנאן, שלא מוכר, הוא היה צלם חצי רשמי של הנציבות הצרפתית במרוקו. יש לנו 20 אלבומים שהוא צילם עם תמונות ממרוקו, הכל מתקופת המלחמה, והדבר המדהים ביותר בצילומים שלו זה הכיתוב שאתם רואים למעלה. לכל תמונה יש הסבר, יש תאריך ויש את הדמויות שנמצאות בתמונות שאנחנו רואים. כלומר יש לנו פה אוסף של מידע עצום על תקופת המלחמה, והוא בעיקר עוסק באופן שבו הוא מנסה להציג את וישי במרוקו. וישי חרתה על דגלה את הנושא של המולדת, המשפחה והעבודה, ובתמונות שהוא מציג לנו, אז במקרה הזה אפשר לראות פה את הנושא של העבודה והמשפחה, עבודת החקלאות, פשוט כמובן חינוך הנוער, אוסף גדול בצורה בלתי רגילה של תמונות, הנושא של הספורט, הנושא של הליגיון, כל הכוחות הנאמנים לשלטון וישי במרוקו. והשאלה הייתה כמובן איפה היהודים בתוך כל 20 האלבומים האלה של הצילומים. אין יהודים למעט 3 תמונות שמצאתי, ותאמינו לי שעברתי על הכל, ואלה חלוקת החלב שהצבא האמריקאי חילק אבקת חלב לילדים היהודים בבית ספר של אליאנס. רואים את זה ב3 תמונות. למה רק 3 תמונות? למה נושא האליאנס לא קיבל, נושא הדחיקה האנטי יהודית של וישי לא קיבל מקום יותר משמעותי בתמונות של ז'אק בלה? אין לי כרגע הסבר, אבל אוסף התמונות הוא באמת עצום, כן? יש לנו פה באמת דבר שמציג לנו את התקופה של וישי במרוקו באופן יוצא מן הכלל, באופן מאוד ברור. סביר להניח שזה גם משקף את מה שקרה במדינות צפון אפריקה האחרים, אבל כמו שאמרתי, הוא לא משקף איזו מדיניות אנטי יהודית פוגענית בחיי היהודים. מבחינת עיתונות, העיתון הזה זה העיתון היחידי שמצאנו שעוסק בתקופת המלחמה, עוסק בתוניסיה. זה העיתון של הימין הצרפתי בתוניסיה שאושר על ידי הגרמנים, אבל אין בו בכלל תמונות. אבל יש לנו כאן אוסף של תמונות שצולמו במהלך המלחמה, שבהם אנחנו רואים תמונות של מחנות. קשה לי לזהות כאן מי היהודים בתוך המחנות. יש מקומות אחרים שאני אצליח להגיד לכם פה אין יהודים, אבל אלה התמונות שיש, מחנות ישנים. וגם כשמדברים על מחנות אז כמובן צריך לדעת שאלה המושגים שאנחנו מקבלים. וכמובן הנושא של עבודות הכפייה בתוניסיה, יש לנו אוסף תמונות של ולטר ראוף, מי שהיה נציג האס-אס בתוניסיה, כולל המעצר שלו. יש לנו תמונות של מחנה העבודה בביזר. אפשר לראות שהיהודי הראשון בצד ימין גם עונד טלאי צהוב, ותמונה שהיא תמונה איקונית, אני לא בטוח שהיא נכונה, שמייצגת את ולטר ראוף ומנהיגי הקהילה היהודית שעוסקים בנושא של גיוס היהודים לעבודות הכפייה, כן? והתמונה שדניאלה הציגה בעבודות שלה בצד ימין, אבל התמונה בצד שמאל שנראית לי עוד יותר מעניינת של התמונה שדניאלה הציגה, זו תמונה שרואים בכניסה לבית ספר אליאנס שנמצא בצד שמאל של התמונה למטה, ונשים, אני מעריך שהן יהודיות, שעומדות על בלקון בכניסה ומסתכלות על האוכלוסייה היהודית שמגיעה. ביומן שפרסמנו כאן של קלמן חורי, הוא מספר שב10 בינואר 43 הוא הביא את הבן שלו ז'ורג' לעבודות הגיוס. הם היו ברחבה הזאת כאן, והוא אומר ראינו את הנשים שעומדות בבלקונים ומסתכלות עלינו. וכאן ההצלבה בין החומר התיעודי שיש לנו לבין החומר הוויזואלי מאוד חשובה. והנה פרויקט שאני אחרי זה אתייחס אליו פעם נוספת, פרויקט קולוניאלי שאפתני של הצרפתים באלג'יריה לסלול מסילת ברזל מהים התיכון ועד ניג'ר. הסתכלתי על כל התמונות אצל בלה, אני יכול לומר לכם שבתמונה בשמאל למטה אין יהודים, זה לא לבוש שיהודים לובשים, ואני יכול לומר את זה במפורש, ואני יכול לומר במפורש שמעטים מהיהודים בשונה להם מה שכותבים עבדו באותם מקומות. הנה החנוכה של מסילת הברזל על כל המשמעויות שלה. יש לנו אוסף גדול של סרטים דוקומנטריים. אני עובר לנושא שלישי שעוסק בתקופת המלחמה, מרביתם צולמו על ידי הצבא הצרפתי ועל ידי הצבא הבריטי. אני חושב שיש סרט אחד שהוא מאוד מרגש, וזה הסרט הזה. אני מקווה
שנצליח לראות אותו. זה סרט של הצבא הבריטי על הקרב בתוניסיה. אני לא אראה לכם את כל הקרב כי הוא פחות חשוב. אני רוצה להגיע לנקודה אחת שעוסקת בנושא היהודי. טלאי צהוב. הנה דורכים על הטלאי צהוב, ובכך נגמרת המלחמה מבחינתם. עכשיו יש לנו כאלה עשרות שעות של תמונות שנמצאות, של צילומים שנמצאים באימפריאל וור מוזיאום באנגליה. לצערי אין לנו, אני אחזור למצגת, באמת עשרות רבות של תמונות. יש את הפרויקט הזה של אותה סלילת מסילת ברזל, אני אציג דקה ממנו. הוא פשוט Monsieur Berthelot, secrétaire d'État aux communications, va inaugurer le premier tronçon du Transsaharien. Partant d'Alger par Colombe-Béchar, Adrar, Regan, Bidon 5, Thessalie, une ligne se dirigera par Tombouctou vers Bamako. Une autre par Gao vers Méditerranée-Niger. Kenadza qui commande le bassin houillé du Haut-Cuir, dont la production peut suffire à toute l'Afrique du Nord. יש לנו כאלה סרטים באמת כל כך הרבה, כל כך מעניינים, שבעצם לא נתנו להם את הדעת ואת תשומת הלב, וכמובן את הביטויים של הטלאי הצהוב על כל המשמעויות שלו כאן. הנה הטלאי הצהוב היחידי שיש לנו ממש פיזי שנמצא ביד ושם, מאוסף של משפחת ישי, בהחלט חשוב מאוד. וגם יהודים, זה מהבונדסארקיב, יהודים שעומדים בתוך מחנה את הטלאי הצהוב. כל זה נעלם מאיתנו עד היום. אבל יש לנו בתקופת המלחמה גם דברים מאוד מעניינים. הסרט קזבלנקה המפורסם שאתם אולי מכירים, הוא בעצם נוצר בתקופת המלחמה. תקופת ההתהוות של הסרט הייתה ממאי עד אוגוסט 1942, כלומר לפני הפלישה שנקרא מבצע לפיד, וזה בעצם סוג של סרט תעמולה אמריקאי שמסביר לחיילים האמריקאים מה לעשות. הוא לא צולם במרוקו, שיהיה ברור, אבל התמונות מאוד יפות לגבי מה שקורה במרוקו עצמה, ועוד אפשר להמשיך מכאן. אחד הדברים שריתקו אותי ופחות מוכר, בעצם לא מוכר בכלל לציבור, זה האוסף הזה של מחברות שאני קורא להם מחברות ירי. נזיר דומיניקני שבא מאיטליה לאלג'יריה באוגוסט 1940, היה אחד מחברי הקבוצה שניהלה את הפעילות של המחתרת באלג'יריה. יש לו בתוך האוסף גם את אלבומי התמונות האלה, אתם יכולים לראות אותו למטה שם בחדר העבודה. יש לו מזכירה, והוא בעצם מנהל את הרישום של כל עבודת המחתרת באלג'יריה באופן מלא. והאוסף שלו הוא עצום, תראו, זה מחברות אחת על השנייה, 24 מחברות כאלה עמוסות במידע ועמוסות בתמונות וסיפורים על התקופה. אנחנו מתוך זה יכולים ללמוד הרבה מאוד דברים שלא הכרנו ולא ראינו הלאה. למשל על המקום של הנרי דסטייה דה לויז'רי, הקצין הצרפתי שעמד בראש הקבוצה הזאת, עד כמה הוא עומד כאן באופן משמעותי. יש לנו פה באמת הרבה תמונות, הזמן שלי מאוד קצר, אז אני עובר על התמונות במהירות. קבוצת החמישה, הקבוצה העיקרית שמנהלת את הפעילות של המחתרת באלג'יריה. אגב, היהודים כמעט ולא נמצאים שם, זאת לא פעילות שהוא רואה בה כפעילות של יהודים. היהודים שותפים לחלק מזה, אבל זה לא הפעילות של היהודים. אז אם אני מסכם את תקופת וישי והמלחמה, יש לנו כאן היקף של חומר ויזואלי גדול מאוד. יש לנו פה באמת אפשרות להבין דרכו קצת יותר את המדיניות של וישי במרוקו, את הנושא של המחנות, את הנושא של הטלאי הצהוב בעיקר בתוניסיה, איפה עומדים ואיפה לא עומדים. צריך עדיין לקטלג את כל המידע שיש לנו בתמונות, בסרטים, זה באמת דבר עצום, אבל כל זה לא שימש אותנו בסיס למחקר בתקופה הבאה. ואני רוצה לדבר על ההתרחבות של אופני הביטוי החזותי לאחר המלחמה. אני מדבר על 1945 ואילך, שהיא באה לידי ביטוי בספרות, פרופסור שטרית תדבר על זה עוד מעט, באנדרטאות, במוזיאונים, אומנים, וזה גם בא לידי ביטוי בצפון אפריקה, גם בצרפת וגם בישראל. אומנם כתבתי פה צרפת, אבל יש פה שוני מאוד גדול במה שאני קורא הביטויים של מחוזות הזיכרון, ואני אתייחס אליהם.
יש לנו כ-50 פרסומים שונים בצפון אפריקה, בעיקר במרוקו ובטוניסיה, שעוסקים במלחמה מיד לאחר המלחמה. אני מדבר על השנים 44, 45, ויש גם שתי אנדרטאות שהוקמו, באחת באלג'יריה ובאחת בטוניסיה, אני מיד אראה לכם. יש קצת עיתונות יהודית שחוזרת למקום. אלה התמונות הראשונות שמתפרסמות בטוניסיה לאחר הכיבוש. המוהל גסטון כהן, מפרסם ספר על הרוגינו בתקופת הכיבוש הגרמני, ולראשונה הוא מפרסם תמונות של אותם הרוגים, וזאת האנדרטה שהוקמה בבית העלמין לבורג'ל בתוניס, האנדרטה של ההרוגים במלחמה. זה אנדרטה שיש בה כמובן 4 פאות, זאת מנסרה גדולה עם העיטור הזה בראש המנסרה, אבל בכל פאה יש שמות אחרים של יהודים בהתאם לאופי, אלה שנהרגו בהפצצות, אלה שנהרגו על ידי הגרמנים, אלה שנהרגו במחנות וכדומה, וכמובן מהעיתון את החנוכה של האנדרטה ב-16 באפריל 1948, וכאן זה השוואה בין האנדרטה של מלחמת העולם הראשונה בצד שמאל, האנדרטה החלולה, לבין האנדרטה של מלחמת העולם השנייה בטוניסיה. ויש גם לוחות זיכרון שונים שקשורים במלחמה עצמה בבית העלמין, כמו למשל לוח הזיכרון הזה לזכרו של יונג פרץ, המתאגרף היהודי באושוויץ, שהוצא אחרי זה להורג בצעדות המוות בטוניסיה. מה שיותר מעניין זה האנדרטה הזאת. אגב, האנדרטה בטוניסיה קיימת עד היום, האנדרטה היחידה בארצות האסלאם שמדברת על נושא השואה. אין דבר כזה בשום ארץ אחרת. האנדרטה הזאת נמצאת בכיכר מרכזית בעיר אלג'יר, היא נחנכה ב-1952 על ידי פסל שאני מנסה עכשיו רק להבין את היצירה שלו, ז'אק מיסה. יש לנו לא מעט עבודות שהוא עשה, ויש לנו גם את החנוכה של האנדרטה ב-1952, אבל, וזה אבל גדול, האנדרטה הזאת של אלג'יר נחנכה לצורך הביטוי של ההילה של צרפת והתרומה שלה למאמץ המלחמתי במסגרת מבצע לפיד. לעומת זה האנדרטה של היהודים בטוניסיה היא כל כולה לעניין של היהודים. האנדרטה באלג'יריה לא מזכירה בכלל את היהודים ולא קשורה בכלל ליהודים, אלא זה חשוב להראות שהצרפתים תרמו גם מהם במלחמה. ויש כמובן בטוניסיה הרבה מאוד, אני טיפה, אלה נפצעים, תמונות של יהודים שנפגעו, לא דווקא של אנשים שנפגעו בהפצצות, אבל אחת התופעות המפורסמות זה התמונות של מטוסים על הקברים בטוניסיה. יהודים שנהרגו בהפצצות בטוניסיה, בבתי העלמין אפשר למצוא את התופעה הזאת, שהיא תופעה מאוד ייחודית לטוניסיה, לא מצאנו אותה במקומות אחרים. אני מדלג קצת, יש פה באמת הרבה מאוד תמונות של הנושא הזה, ואלה הם הפרסומים הידועים שבאו לאחר המלחמה. אני חיפשתי לא את הפן הטקסטואלי, דווקא את הפן הוויזואלי. איזה תמונות נכנסו בתוך הסיפורים האלה, ואיך הם הציגו את האנשים. התמונות כאן לא מספרות את הסיפור של היהודים, אלא במקרה הזה זה היטלר מוסוליני, כן? היטלר ומוסוליני שרצו לשלוט על העולם, עד שהיטלר טובע בים בזכות הפעולה של צ'רצ'יל והגדול, צ'רצ'יל ואחרים. ויש כמובן הביטויים שנוצרו בישראל על העבודה של דניאל המלר, שמענו, עוד נשמע הרצאה נפרדת שלה, על אלי צרפתי נשמע הרצאה נפרדת, בנימין פלש ידבר בנפרד על הקומיקס שלו. אני רוצה להציג צייר שפחות מוכר, זה רפאל אוזן, והציורים שלו כאן, שהוא באמת איש מאוד מאוד מעניין, ואני חושב שצריך לתת לו גם קצת כבוד. אלה התמונות שיש לנו, נולד ב-1927 בנאבל, הוא עלה ב-49 לארץ, התיישב בצפת, הוא היה גנן בעירייה, ובאטוליה שלו שאתם רואים כאן למטה הוא עסק בציור, והוא היה מאתר של קדים בהתאם למסורת של נאבל, של איתור הקדים. מי שנוסע לנאבל היום יכול לקנות את הקדים המאותרים האלה כאן, וזה מה שהוא עשה. והוא גם צייר את אותם ציורים מפורסמים שיש לנו כאן, הדמויות המיניאטוריות האלה שמייצגות נושא שלם. ופה זו התמונה היחידה שנשתמרה על המלחמה, כמובן באדיבות של יד ושם. יש כנראה תמונה נוספת שאני לא יודע איפה היא, וקצת חבל לי על הנושא הזה. ואז התברר, וכשהייתי אצל ביתו של
של רפאל אוזן, שהייתה אומנית בשם איירין אברט, שהגיעה לצפת גם היא ב-1949, היא גם אומנית, גם היא ניצולת שואה, ישבה בצפת ושם פגשה חוגים של אומנים, ובין היתר הכירה את רפאל אוזן, והיא כנראה לקחה חלק מהיצירות שלו, מכרה אותם בארצות הברית. הבת לא יודעת בדיוק מה קרה עם היצירות האלה, היא כתבה ספר על החיים של רפאל אוזן, Days of Honey, בהחלט מאוד מעניין, נפטרה בווירג'יניה ב-2014, אז יש לנו פה בהחלט אוסף שלם, אם כי הנושא של המלחמה מוצג מעט מאוד. על הקומיקס הכל כך מעניין הזה ידבר עוד מעט מר פנש, ואני רוצה להשאיר לו את הזמן. אז על מה לא דיברנו עד עכשיו? יש סרטים שנעשו לאחר המלחמה שהם באמת סרטים מאוד מעניינים. יש את הסרט של רמי קמחי בארץ על ליל הפתאים, בחוץ לארץ הסרט של קרין אלבו שירת הקלות. נמצא איתנו כאן צבי עטלי, שהוא בהחלט עושה עכשיו עבודה מאוד חשובה, ואני מקווה שהוא ימשיך לעסוק בנושא הזה. צבי, כן. והסרט ג'אדו שיצא לפני שנה, הסרטים שהיו שאלה של זמן, גם שפורסמו לא מוזמן, יש בטלוויזיה הצרפתית בערוץ ארטה הרבה מאוד סרטים דוקומנטריים על וישי, על צפון אפריקה, הצגות תיאטרון שנעשו על הנושא הזה. יש פה הרבה חומר שבעצם לא עשינו בו שימוש. בעצם המחקר בכלל עדיין לא מספיק מכיר ועדיין לא רואה את כל החומר הזה ואת האפשרות שיש לו לתרום. אין ספק שהחומר הזה יכול לתרום תרומה חשובה לעיצוב הזיכרון ההיסטורי של המלחמה. יש לו תרומה אולי שולית לעיצוב ההיסטוריה של תקופת המלחמה, שאת זה אנחנו עושים בעיקר דרך המסמכים שיש לנו כאן. זה פותח הרבה מאוד כיווני מחקר שכדאי למצות אותם בנושא של אותו חומר ויזואלי, וצריך לעבוד על זה בצורה מאוד משמעותית. יש אולי עוד משפט אחד שבו אני רוצה לסכם, ואלה התובנות שלפעמים לוקח את הזמן להבין אותם. תראו, אחד הדברים שיהודי צפון אפריקה לא עשו בארץ, כמעט לא כתבו ספרות יפה. יהודי טוניסיה כתבו ספר אחד או שניים למיטב ידיעתי, יהודי מרוקו יש אולי סופר אחד או שניים שכותבים, מאלג'יריה לא ראיתי, מלוב יש סופר אחד שכותב. מי שמסתכל על ספרות יפה שנכתבת בצרפת, מטוניסיה יש עשרות אם לא מאות של ספרות יפה, בעיקר רומנים אוטוביוגרפיים שנכתבו, ממרוקו קצת פחות, מאלג'יריה יש קצת. אין ממש הרבה כתיבה בארץ, כתיבה ספרותית. לעומת זאת ביטויים של יצירה אומנותית יש. ומה זה מלמד אותנו על מחוזות הזיכרון? נראה לי, וזאת השערה וכל אחד ייקח אותה לאיפה שהוא רוצה, שעבור יהודי צפון אפריקה בארץ יש חשיבות מאוד גדולה להיכנס לאתוסים המכוננים של החברה הישראלית, והשואה זה אתוס מכונן, ולכן צריך להנציח, לכן צריך ליצור את זה במקום שבו נאווה, שבו דניאלה ואחרות יכולות להיכנס ולהגיד זה חלק מאיתנו, אנחנו חלק מזה, אתם לא יכולים לא להתעלם ממה שאנחנו מה שההורים שלנו חוו, ואנחנו עכשיו מעבירים לכם את זה כאן. בצרפת הם לא זקוקים לאותה חוויה של להיכנס לאתוסים מכוננים של החברה הצרפתית, הם יותר נכנסים לאתוסים של נוסטלגיה. זה הנוסטלגיה שאנחנו רוצים לספר, להזכיר איפה חיינו. וכאן המתח הזה שקיים בין אותו רצון לשמור את המידע, לעבוד על חומר מקורי מתוך הארכיונים על המסמכים, לבין באמת היקף החומר הוויזואלי הכל כך גדול ועצום. ואם אנו נכנסים למה שיש אצל דעצור בן עטיה שיושב כאן, שיש לו בבית אוספים עצומים של לפני ואחרי המלחמה על יהדות לוב ובאור שלום ומקומות אחרים, פשוט בלי סוף חומרים שקיימים. צריך למצוא את החוקרים שיקומו ויעשו בזה את השימוש המתאים. תודה רבה לכם. על השואה, הרבה מאוד על אלג'יריה, תוניס, אתה כמעט ולא הזכרת את יהדות מרוקו, כשיהדות מרוקו היא הגדולה ביותר שהייתה בתקופת השואה. גם בארץ יהדות מרוקו היא הגדולה בין תוניס, לוב ואלג'יריה. למה? כי אני חושב שזה החומר שהצגתי משקף את האירועים כפי שהם היו בפרופורציה מבחינת העוצמה שלהם בין מרוקו, אלג'יריה וטוניסיה.
כל אחת מהגלויות האלה, מהתפוצות האלה, חוותה את המלחמה באופן שונה. פרופסור שטרית ידבר מיד ויציג את האופן שבו יהדות מרוקו חוותה את המלחמה, אבל זה לא אותה חוויה. החוויה של כיבוש ושל נוכחות גרמנית זה חוויה של יהודי טוניסיה, היא לא קיימת באלג'יריה. החוויה של העוצמה של וישי בעוצמתה היא רק באלג'יריה, היא פחות מורגשת בטוניסיה, פחות מורגשת במרוקו. קל לנו מאוד לבוא לדבר יהדות צפון אפריקה, אבל זה לא ממש נכון. החוויות הן שונות בכל מדינה ומדינה, והחומר משקף את מה שיש לנו כאן. אין לי חומרים ממחנות שיש במרוקו של יהודים שנמצאים שם, כי פשוט אין שם יהודים במחנות האלה. כן? מדברים על כך שיש, אבל פרופסור שטרית בטח יתקן אותי בהמשך, וזה בסדר, אבל זה פחות או יותר משקף את מצב המחקר, ודווקא פה הרגשתי שאני הולך על קרקע בטוחה, שאני לא צריך לבוא ולהסביר את הדברים האלה כל פעם מחדש. אל תציגו את יהדות צפון אפריקה כיהדות אחת, שבה כל התהליכים זהים בכל אחת ואחת ממדינות. לוב עברה תהליכים אחרים, מרוקו עברה תהליכים אחרים. כל תהליך הוא קשה בפני עצמו. בכנס הזה השתדלנו לתת ביטוי לכל הארצות, כל ארץ עם הייחוד שלה, תוך הפן של ההיבטים הוויזואליים. כן? תודה רבה לפרופסור חיים סעדון, גם על העמידה בזמנים. אז אנחנו בסדר גמור עם הזמנים. אז באמת הדובר האחרון של המושב הוא יוסף שטרית, פרופסור אמריטוס בחוג ללשון עברית של אוניברסיטת חיפה. מחקריו הרבים והחשובים עוסקים בתרבות יהודי צפון אפריקה, בייחוד של יהודי מרוקו, להיבטיה השונים, היסטוריה, חברה, לשונות היהודים, ערבית יהודית, אני מקווה שאני אומר נכון, ברברית יהודית, שירה עברית ושירה ערבית יהודית, פתגמים, מוזיקה, השכלה עברית ועוד. כאמור, פרופסור שטרית פרסם ספרים רבים וכ-150 מאמרים. שני ספריו האחרונים שראויים לציון הם הלכה ומאגיה, יסודות התרבות הדואלית של יהודי מרוקו והתמורות שחלו בה במאות ה-19 וה-20, בשני כרכים אם אני מבין נכון, ובהוצאת פרדס, הוצאה שיצאה ממש ב-2025, וגם חזרה לאימה ולדימה, הסולטן, הנציב העליון ויהודי מרוקו במלחמת העולם השנייה, גם בהוצאת מכון בן צבי מהשנה. אז פרופסור יוסף שטרית, בבקשה. תודה רבה למארגנים ותודה רבה לידידי פרופסור חיים סעדון שאילץ אותי להרצות פה היום, שלא התכוונתי להרצות בגלל עיסוקיי בספרים שלי, אבל אני בסוף יצא ברכוש גדול, ואני מקווה גם אביא חידושים פה, גם בעניין הקשר בין הטקסט לציור או לויזואליות, להמחשה, ותהיה לי אולי גם הפתעה בסוף כדי להמחיש את מה שאנחנו נדבר עליו. הרצאתי תקודש לבחינת מבנים ספרותיים ומוחשיים או ויזואליים איקוניים בשיח היהודי הכתוב של יהודי מרוקו במלחמת העולם השנייה, ובשירים שנכתבו במהלך המלחמה לפניה ובסופה אחרי הניצחון הסופי של בנות הברית. אין כל כוונה להציג את 20 הטקסטים, אם מצליח להציג 2, 3 זה גם יהיה הישג עצום. הרצאתי נושקת לחקר המשולב של הספרות והאומנויות החזותיות שהתפתח ב50 השנים האחרונות, ומעלה שדות מחקר חדשים המנסים לחבר בין האיקוניות החזותית והאיקוניות הספרותית, ולתאר את הממשקים השונים המחברים בין שני סוגי האיקוניות והופעותיהן, ולבנות מודלים פרשניים סינקרטיים בעיקרם, כמו תורת האיקונוטקסט ותורת העין הספרותית שהתפתחו בצרפת. כל העוסקים בהשוואה בין הטקסט הספרותי לציור או לפיסול מודעים היטב להבדל המהותי המבחין בין בניית המשמעות בטקסט ובתמונה. שעה שבטקסט המשמעות נבנית הן בכתב והן בעל פה מבחינה לינארית, שבה כל יסוד לקסיקלי או דקדוקי ותחבירי מובחן מצרף לפי מקומו
ברצף התחבירית משמעותו לבניית המשמעות הכוללת של המבע, הרי בתמונה או בפסל המשמעות היא גלובלית גרידא ולא ניתן לייחס משמעות מצרפית מבחינה לחלקה של התמונה או לחלקיו של הפסל. עבורי עובדה עיקרית זאת תמשיך לקבוע את הגבולות בין הטקסט השירי הצרוף והציור הצרוף ולייחד כל אחד מהם כאומנות בפני עצמה. אלא אם מכניסים יסודות ויזואליים מתחום הציור או הסרטוט לתוך הטקסט הספרותי או אחר, או מכניסים מבנים מבעיים או טקסטואליים לציור ויוצרים על ידי כך טקסט היברידי בעליל. פעולות החלאה כאלה שהפכו לטריוויאליות בטקסטים של הפרסומת אינן חדשות כלל אלא התקיימו עוד בימי הביניים. כפי שאמרתי, משאר לי זמן, אני אציג משהו כהפתעה. לאור הנחות אלה אני מעוניין לבחון כיצד מוצגות תמונות מלחמת העולם השנייה על מגוונן הרב דרך ההיצגים המנטליים שלהם בטקסטים שכתבו יהודי מרוקו מאז עלייתו של היטלר לשלטון בשנת 1933 עד הניצחון הסופי של בנות הברית במאי 1945. אעשה זאת דרך מעט טקסטים בפרוזה ומעט טקסטים שיריים שנכתבו לפני המלחמה, במהלך המלחמה וסופה. להצגת האיקוניות המודגשת של הטקסטים יצטרך להשתמש בטרופים ופיגורות הרטוריות שיוחדו לתיאור תופעות איקוניות בטקסטים. הטרופים והפיגורות שישמשו אותי כאן הן בעיקר המימזיס במובן של חיקוי צורות, מבנים, צלילים, רצפים, נרטיביים או התנהגותיים בתוך הטקסט. שנית, האנלוגיה, בעיקר האנלוגיה הגנרית המצמידה טקסט חדש לטקסט סמכותני המשתמשת בטיפוסי טקסטים אם כך ממוסדים כמקור השראה כמו ההגדה של פסח או מגילת אסתר. ולבסוף אני רוצה להכניס פה פעולה רטורית שאף אחד לא דיבר עליה, אני כל פעם לא קראתי עליה בשום מקום, אבל אני עוסק בה כבר 50 שנה תוך כדי חקר השירה והטקסטים של יהודי צפון אפריקה, מה שאני קורא פעולת הריטואליזציה, הפעולה הרטורית העילאית ששואף לה כל מחבר זה שהטקסט שלו יהיה שירי או פרוזאי יהפך לחלק מריטואל, כלומר לחלק מטקס חברתי תרבותי שיונצח בעצם לדורות רבים. את הריטואליזציה הזאת תעמוד בלב ההרצאה שלי, מפני שבעצם אני מראה מה שהיה צריך להיות ריטואלי הפך לריטואלי שהוכשל מראש. ההדגמה הראשונה, אתם רואים פה כל הטקסטים הם לא, זה רק לאיור, כי כל הטקסטים הם או בצרפתית או בערבית יהודית או בעברית שבקושי מבינים אותה. לכן אני בוודאי תרגמתי את כל הטקסטים שמעניינים אותי וקטעים, ולכן, אבל בכל זאת אנחנו נראה איורים שהם חשובים. על תקופת הטרור של וישי שהוזכרה פה, עוד מעט היה אמור לצאת היום כבר הספר שלי על מלחמת העולם השנייה, עברתי בחנות הספרים, יש לו כבר הרבה הזמנות, הספר עוד לא הגיע מבית הדפוס. לכן כאשר הספר הזה בין כ-500 עמוד יהיה בידיכם, תראו מה קרה במרוקו בכל מלחמת העולם השנייה, עוד מ-1933 עד 1945 ואפילו אחרי זה. מה שם הספר יהיה? חזרה לאימה ולדימה. על תקופת הטרור של וישי, שלא הרבה מדברים בקשר המרוקאי. תקופה זו נמשכה מסוף יוני 1940, כאשר ראש הפרוטקטורט הצרפתי הגנרל שרנוגס הזדהה עם משטרו התבוסתני
של המרשל פיליפ פטן, והכיל על ידי כך את מדיניות ממשלת וישי על מרוקו ועל יהודי מרוקו עד מחצית נובמבר 1942, אחרי נחיתת הצבא האמריקאי בחופי קזבלנקה ובחופים סמוכים. הטקסט שאני אקרא ממנו קטע הוא פרק באוטוביוגרפיה קצרה שכתב מנהיגם הבלתי מוכתם של יהודי מרוקו במאה ה-20. הכוונה לשמואל דניאל לוי 1874-1970, שהיה פעיל חברתי מרכזי ונחשב לדוברה של יהדות מרוקו תחת השלטון הקולוניאלי. הנה מה הוא כותב בצרפתית, אבל אני בתרגומי לעברית. שוב בקיצור, חיינו בטרנסים, היינו בהתקפי חרדות מתמשכים. האם הייתי מעורב באיזו עסקה של מטבע זר? האם לא להיות מודע לכך עברתי על צווים מסחריים, מכרתי סחורות מעל למחיריהן הכתובים? האם אמרתי דברים חתרניים? האם נהיה עצורים מחר במחנה ריכוז? היזהרו מהרדיו הפתוח, נמוך יותר, נמוך, עוד יותר נמוך. דופקים בדלת, מי זה יכול להיות? המשטרה בוודאי, שלא נפתח. ברשותי מטבעות זהב מעטים שרכשתי אותם לפני 30 שנה, מהר, הבה נסתיר אותם באיזה חור שהוא, הבה נקבור אותם. המנה הקצובה למשפחתי בליטרים של שמן היא אולי גדולה מדי, ואם יבואו לערוך ביקורת בבית, הבה נשמיד כל זה ונשפוך אותו לביוב. מחר הליגיון עומד, הליגיון של הפשיסטים, עומד להתקיף את המלח של קזבלנקה. הבה ניזהר, שלא נצא מן הבית, הבה נתבצר. או נתרחק לאיזה מקום בטוח יותר. מה זה? נייר ירוק. מה רוצה ממני המשטרה? אלך לשם. אך אם עד שעות ערב מסוימת לא יחזור הביתה, הזעיקו את ידידיי בעלי ההשפעה, את הקונסולים שיוציאו אותי משם. בקטע זה המחבר משחזר את תחושות הטרור שהוא חווה תחת משטר וישי. הדרך המתאימה ביותר עבורו להנקיח את התחושות הקשות, הפחדים והחרדות שלו, הייתה הצגה מימטית של המחשבות השחורות שהתרוצצו במוחו כל הזמן עם ניצוחן הישיר בגוף ראשון, ואת המסקנות שהוא הסיק מהן כל פעם כדי להתמודד עם מצבים המסוכנים שעלו במוחו. לא רק הוא חווה חוויות כאלה, אלא כל יהודי מרוקו בתקופה הזאת היו תחת משטר וישי. הנה, כן, אני אעבור, לא טוב. הנה, אני רק רוצה להעיר, לא, הנה, טקסט, לחסדת לגרה, טקסט פרודי כביכול, אבל זה לא כל כך פרודי, כי זה ממש מדבר על כל העוולות שגרמו הנאצים מקיבוץ צ'כוסלובקיה עד התבוסה בתוניס, ואחרי זה הרדיפה אחריהם מדרום איטליה. יש פה, אתם רואים פה גם קריקטורות מעין, ותסתכלו על התמונה משמאל, הגלוב, מוסוליני והיטלר מסביב לגלוב. זו תמונה שכנראה זכר לסרט שיצא ב-1940 של צ'רלי צ'פלין הדיקטטור. מי שראה את זה, הוא שיחק והקפיץ את הגלובוס, וזה כנראה, הטקסט הזה נכתב ב-1943, כך שבוודאי זה הגיע. לא, תכננתי יותר לפרש את זה, אבל אין לי זמן. גדול המשוררים של יהודי מרוקו בצרפתית הוא יצחק כנפו ממוגדור. כתב מאות שירים קלאסיים בצרפתית, ובסוף 1939, לפני פרוץ המלחמה, הקדיש אסופה של 9 שירים מאוד מאוד מתוחכמים לזוועות של היטלר ושל המשטר הנאצי.
הוא כתב 9 שירים, 7 מהם סונטים קלאסיים, סונט זה 14 טורים, ו2 שירים מרובעים ארוכים. אחד השירים הארוכים הוא קרא לו לאנפר, הגיהינום. מה זה הגיהינום? הוא מתאר את מחנות הריכוז שהנאצים הקימו לפני המלחמה, ושבהם כלאו כל אויבי המשטר כביכול, ביניהם יהודים לתפארת, ושם הם הפכו אותם בעצם, בגלל העינויים, הם הפכו אותם בעצם למחנות מוות, אלא זה לא מחנות מוות כמו באושוויץ, אלא מחנות מוות טבעיים מרוב עינויים ועבודה קשה. כן, עכשיו אני מגיע ללוז של ההרצאה שלי. תרשו לי כן, סליחה. כן. השימוש בטקסטים אנלוגיים למיסוד טקסים חברתיים תרבותיים. עבור המחברים של הטקסטים האנלוגיים, אמרתי שמצמידים טקסט חדש לטקסט בר סמכות או לג'אנר, כמו ההגדה של פסח, כל יהודי מרוקו ידעו אותה בעל פה בערבית יהודית, מפני שהם קראו את זה ביום השני, או מגילת אסתר, שגם קראו אותה בערבית יהודית, אבל לא בטקסט של המגילה, אלא בטקסט של השיר הפיוט הידוע של רבי יהודה הלוי, מי כמוך ואין כמוך. תרגמו את זה בכל בתי הכנסת בשבת שלפני פורים בערבית יהודית, וכולם ידעו את זה בעל פה. עבור המחברים של הטקסטים האנלוגיים הסמכותניים, כמו ההגדה של היטלר ומגילות היטלר, השאלה של מבנים לשוניים מבעים ופואטיים משיריהם לא הצטמצמה למכלולים המילוליים, אלא נועדה להשפיע גם על מערכים חברתיים תרבותיים עתידיים של יהודי מרוקו. לזה אני קורא ריטואליזציה, אנחנו נסביר את זה ביותר פירוט. הם ביקשו להפוך את הטקסטים שלהם לאבני יסוד של ריטואלים זיכרוניים קבועים על גאולת יהודי מרוקו עם נחיתת הצבא האמריקאי ב8 בנובמבר 1942, ולהרחיב את תפקידיהם ושימושיהם לצרכים ליטורגיים או פרליטורגיים. במה הדברים אמורים? יהודי מרוקו שהיו מודעים לנחיתת הצבא האמריקאי בחופי קזבלנקה ובחופים סמוכים בלילה שבין ה7 ל8 בנובמבר, פרשו נחיתה זו כאירוע של גאולה ממש, שכן אנשי הימין הקיצוני והפשיסטי בקרב המתיישבים הצרפתים תכננו לערוך פוגרום רבתי ב15 בנובמבר, כלומר שבוע אחרי הנחיתה בקזבלנקה ובקהילות נוספות. כניסת הטנקים האמריקאים לקזבלנקה 3 ימים אחרי הנחיתה, היינו אחרי שהסתיימו הקרבות בין גייסות בנות הברית שפלשו למרוקו והצבא הצרפתי בראשותו של הגנרל שלנוגס. זה שמר כאמור אמונים למשטר וישי, וממשלתו ציוותה עליו להתנגד בכוח לנחיתת בנות הברית. הנה קטע קצר מתיאור ההתלהבות של היהודים בקזבלנקה שכתב מיודענו שמואל דלוי. מעולם לא ראיתי התלהבות מתפרצת כמו זו שקיבלה את האמריקאים ב11 בנובמבר 1942 עם הגיעם לקזבלנקה. התלהבות זו אחזה בעיקר ביהודים שראו בבואם של האמריקאים שחר של עידן חדש עבורם, עידן של צדק ושל חירות. הם סבלו מאז שביתת הנשק, מאלימות ברמה כזו ומאי צדק כזה, עד שהיה אך טבעי שיקבלו את פני האמריקאים כמשחררים. ביצירה הספרותית שקדושה במרוקו למראות מלחמת העולם השנייה ולמהלכיה חוברו 3 טקסטים אנלוגיים ארוכים
על פי שיטת האנלוגיה הגנרית הסמכותנית. הראשון, הגדה דהיטלר, חובר בערבית יהודית על פי מתכונת הפסקאות של ההגדה של פסח בידי ניסים בן שמעון או סימון הספר ברבת בקיץ 1943. השני, מגילת היטלר, נכתב בעברית על פי מתכונת הפרקים והפסוקים של מגילת אסתר בידי פרוספר חסין בקיץ 1943. הוא פרסם את הטקסט שלו בצורת מגילה מתגלגלת ולא בצורת חוברת נפתחת. השלישי, מגילת המלחמה בישראל, נכתב על פי מתכונת הפיוט הידוע של יהודה הלוי על סיפורי המגילה, מי כמוך ואין כמוך, מי דומה לך ואין דומה לך. חיבר אותו בעברית יצחק הלוי בסוף המלחמה באביב 1945. בשלושת החיבורים נחיתת האמריקאים במרוקו תופסת מקום חשוב ביותר. כמו שמואל לוי, המחברים פרשו את האירוע כאירוע של גאולה מידי היטלר ששלט במרוקו דרך ממשלת וישי. יתר על כן, הן פרוספר חסין הן יצחק הלוי לא הסתפקו בתיאור הנחיתה כאירוע ניסי או פלאי, אלא ביקשו להפוך את תאריך הנחיתה לייסוד פורים קטן חדש. אני מקווה 5 דקות, אני אתן לך 10 דקות משלי. בסדר. הנה המגילה של מגילת היטלר, ואחרי זה הנה מגילת היטלר מתוך הטקסט, ואחרי מגילת המלחמה בישראל של יצחק הלוי. נתמקד בזה. עכשיו, האחד, כן, מה אמרנו? לא הסתפקו בתור הנחיתה כאירוע פלאי, אלא ביקשו להפוך את תאריך הנחיתה לייסוד פורים קטן חדש שיקבע לדורות של עבור יהודי מרוקו, בדומה לשני ימי פורים קטן שנקבעו בטנג'יר. האחד, הנה כמו פה שאתם בתמונה, פורים דה סבסטיאן של קיץ 1578 לזכר הצלתם של יהודי צפון מרוקו במלחמת 3 המלכים, והשני פורים דה לס בומבס שנקבע בטנג'יר בקיץ 1944 אחרי שיהודי העיר ניצלו מהפגזות הצי הצרפתי של טנג'יר. פרוספר חסין שאף לכך שמגילת היטלר שהוא חיבר תיקרא בטקסט פורים קטן החדש, כך הוא כתב בהקדמת הטקסט שלו. חושב אני כי חובה עלינו לקרוא מגילה זו, כלומר מגילת היטלר, בכל שנה ושנה ב-11 לנובמבר ולחג פורים קטן, שאחרי שתיגמר המלחמה נקבע אותו פורים גדול. המגילה הזאת לא למגילת עיתולים וצחוק תחשב, כי היא מגילה רצינית, מגילה ממש, כי על פי סגנונה יכולים אתם להכיר שהיא מושפעת ממגילת אסתר שלנו, ולכן צריך לקרותה כניגון מגילת אסתר. השל יצחק הלוי הוא כותב בהקדמה שלו על מגילת המלחמה בישראל: בשביל זה עשיתי מגילה כדי לבאר את הנס של נחיתת האמריקאים ולזכור אותו תמיד, שלא יישכח גם לדורות הבאים אחרינו חלילה. וקראתי את שמה מגילת המלחמה בישראל על שם הנס שנעשה במלחמה הזאת לעם ישראל, וראוי להיות נקבע לדורות ליום משתה ושמחה ומקרא גילה. אלא שפורים קטן חדש זה לא התכונן מעולם, שכן מה שנתפס על ידי יהודי מרוקו כאירוע של גאולה נתפס על ידי ראשי הפרוטקטורט הצרפתי ופקידיו שהיו חסידי משטר וישי ונציגיו במרוקו כתבוסה נוספת עבור צרפת. לכן הם התייחסו להתלהבות של יהודי מרוקו בערים הגדולות מנחיתת האמריקאים כאל מרד וכאל מעשה התרסה ולעג לשלטון הצרפתי במרוקו. הענישה של היהודים והנקמה ביהודים לא איחרה לבוא, תוך שיתוף פעולה של המשטרה הצרפתית עם אנשי ליגיון שירות הסדר הפשיסטים. וב-11 וב-12 לנובמבר הם השתוללו נגד היהודים שיצאו לרחובות בקזבלנקה וברבת. הפורעים הרביצו להם, עצרו עשרות מהם שהובאו למשפטי בזק.
בבתי הדין השרעיים של הפאשה ונכלאו לחודש ימים ויותר עם עבודות פרך. אחרי שקמה הממשלה החופשית של צרפת בסתיו 1943 באלג'יר, הפרעות ביהודי קזבלנקה, רבת, פס ומקנס תפסו מקום חשוב בתחקירים ובדוח שרוברט שומן מחסידי דוגול התבקש לערוך על רדיפות היהודים במרוקו במלחמת העולם השנייה והאשמים בכך כדי שיובאו למשפט. הנה קטעים קצרים מתחקיריו על האירועים של ההתעללויות ביהודים אחרי הנחיתת האמריקאים. שוד והרס בית הכנסת רבי אליהו בקזבלנקה ובתי יהודים רבים בקזבלנקה ב-11/11/42. תקיפות וגנבות בליווי נשק. תיק בעניינם נמסר לנציבות ביולי 43 בליווי תמונות. מעצר שרירותי של יהודי כמו במקרה של ביטון ושל עורך הדין סולטן. האחראים למעשה אלימות אלה היו חבורות מוסלמים שהוסדו בידי אנשי הימין הקיצוני הפאשיסטים וכן המשטרה. הוצא פיצוי על הרס בית הכנסת בסך 5,000 פרנק שנדחה בידי הקהילה משום שהיה מגוחך. והוא ממשיך. מעצר המוני בנובמבר דצמבר 42 ברבת וסלה של יהודים שנאלצו לבצע עבודות כפייה בשכונה האירופית במסווה של עבודות להגנה אווירית, וכן שיכון שוטרי המחזן בבתי יהודים במלח. אנשי הממשל שהתפרטו בפרשה הזאת הם המפקד האזרחי וראש. לסיכום, מעבר למעמדם הספרותי האיקוני, הטקסטים המעטים שיוצבו כאן מתוך כ-20 טקסטים שיריים או כמו שירים שנכתבו על מלחמת העולם השנייה במרוקו מילאו תפקיד חברתי תרבותי עבור מחבריהם וקוראיהם. עבור המחברים שחוו בעצמם את סבלות המלחמה הם שימשו עדויות אישיות על מה שהם חוו, על מה שהם שמעו ופרשו על מהלכי המלחמה ועל החרדות, התקוות והתסכולים שהתלוו לחייהם מאז יולי 1940 עד יוני 1945. עבור הקוראים טקסטים אלה שימרו זיכרון קהילתי ואישי של תקופת אי ודאות, הגבלות ורדיפות אישיות או קהילתיות. המשימה הגדולה של הכותבים לא התמלאה, הטקסטים שלהם בקושי מכירים אותם כי הודפסו במעט עותקים, ואילולא כנסים מדעיים כמו שאנחנו נמצא פה לא היינו זוכרים אותם. תודה רבה לכם. אבל עכשיו ההפתעה, יש הפתעה? אתם רוצים הפתעה? על מה זה איקונוטקסט? טוב, תסתכלו מה זה איקונוטקסט. הטקסט הזה לא נכתב בשביל הכנס הזה, אלא כתבתי אותו לפני יותר כמעט 30 שנה אחרי שארגנתי באוניברסיטת חיפה כ-40 כנסים בינלאומיים, לאומיים, ימי עיון וכו' וכו'. ובכן, מפעם לפעם אני משתעשע בכתיבת שירה, וזה יצא לי אחרי כנס מוצלח דווקא שארגנתי. אתם תראו למה דווקא. יש שם בהחלט רמז. אני אקרא את הטקסט, תרשו לי לכן. כנס מדעי, קובץ של כישרונות גלויים, כושר של כוכבים אפשריים, כרטיסים סמויים, כוחות קורא קול, כן. כמיהה לחידושים מבקיעים, כינוס של חוקרים במדעים. נכיל, מה זה כנס מדעי? נכיל נאומים, נתק דיונים, ניב נחרץ, נפלאות, נכזבות, נדושות, נסערות, נביעה של יצירה, נבירה אף כמטרה. סופו ובראש של הכנס יותר מגרים, סיבולות ומפגשים אנושיים, סך קשרים שנקשרים, סוד אמרים, סבך סימנים, סמך רוזנים עם כל המנדרינים, סמך רוזנים, סבב ערים, סבר פנים,
סחרחורת של שכל לשנים, סמבטיון מפרסם חידושים. תודה רבה לכם. תודה רבה לפרופסור יוסף שיטי, באמת סיום נאה למושב הראשון.